שלום. היי בייבי. מה קורה? חיה. מדהים? כן. מה זה? רוטב לפסטה. אני רואה, איזה? יומרני. איך קוראים לזה? כן, המצאתי אותו עכשיו, בוא תדעם. מה אני עושה? תעשה סלט. יומרני? ערבים. תגידי, ביטלת המשמרות של הסוף שבוע, נכון? כן, רק לא את זאת של מחר בלילה, אבל נראה לי שאני אספיק. מתי תסיים? 6:30 אנחנו בשדה דוב, 10 אנחנו על החוף באילת. עובדת לילה היום? כן. את חוזרת? לא יודעת, נראה לי אולי אני כבר ישן אצלי. נוקי, למה שלא תמצאי איזה עבודה ביום?